ספר זיכרון מצחיק ומרגש שקשור מה למדת ממנו שילווה אותך בחיים? איזה דבר מרגש הוא עשה עבורך? אם הוא היה דמות בסדרה סרט, מי הוא היה? איזה בילוי איתו הכי בלתי נשכח? מה היית מספר עליו למישהו שלא מכיר? מה היית רוצה לאחל לו ליום הולדת 80 ולעשור הקרוב? מה הייתי מאחלת לו ליום הולדת 80 ולעשור הקרוב? אז הייתי מאחלת לו מלא בריאות, בריאות, שימשיך להיות הסבא האהוב שלנו, ושאין משפחה בלעדיו, ואני אוהבת אותו ומאחלת לו שמחה, אושר, שבאמת יגשים את כל המשאלות שיש לו, ולעשור הקרוב שתמשיך להיות איתנו ולבלות איתנו, ואתה בן אדם מקסים. קודם כל, שיתחיל לדאוג יותר ברצינות לבריאות שלו. אני צריכה אותך בריא. שימשיך לפנק אותי. שיהיו לו עוד הרבה כוחות לעשות את הקניות ולהמשיך בסיוע לנכדים. שנוכל יחד לטייל בעולם במקומות שלא היינו, ובעיקר שנזכה להזדקן יחד באיכות חיים טובה. הייתי רוצה לאחל לו רק בריאות. אני חושבת שהוא מאושר מהילדים שלו, מהנכדים שלו, ובריאות זה הדבר שאני מאחלת לו. אז אני רוצה לאחל לך ביום הולדת ה-80 המון מזל טוב, המון בריאות, שתמשיך ככה, שיהיה לך עוד הרבה שנים של כיף עם נכדים ועם נינים טפו טפו, של אהבה, של נחת, של שמחה מכולם, שנמשיך להיות ביחד תקופה ארוכה, כולנו, אוהב אותך המון, מודה לך על כל השנים האלה, שיהיה המון מזל טוב. הייתי רוצה לאחל לנו, שיהיו לנו עוד הרבה שנים טובות של ברוך. אני חושבת שהייתי מאחלת לנו עוד הרבה שנים ביחד, עוד הרבה דפיקות בדלת של הבאתי את זה, באתי לשתות כוס קפה, אני אוסף אותו מהגן, ואנחנו מבלים ביחד ונהנים, והרבה חופשות משפחתיות והרבה ביקורים מעניינים, וכיף ובריאות ואהבה, ואני אוהבת אותך המון המון. ברוך היקר, אני מאחל לך הרבה מזל טוב לרגל יום הולדתך, נחת מהילדים והנכדים, תהנה מהחיים, וזהו. באמת, רק בשמחות, מאוד אוהב אותך, אתה דמות להערצה בשבילי. מזל טוב. אני מאחלת לך ברוך שנים רבות של בריאות, אושר, אהבה, הנאה מהנכדים, מהילדים, מוורד, ושניפגש בשמחות, באירועים, ושיהיה לנו כיף ביחד תמיד. אני אוהבת אותך מאוד ומעריכה אותך. שיהיה לו מזל טוב, ושיהיה לו בריאות ואושר. וברוך, אני רוצה לאחל לך שתמשיך להיות מוקף באנשים שכל כך אוהבים ומעריכים אותך, וכמובן הרבה בריאות, שמחה ואהבה. אוהבים אותך מאוד. מה אתם מאחלים לסבא ליום הולדת? אני מאחלת שהוא יהיה שהוא לא יהיה חולה בתקופת היום הולדת שלו, שהוא ילך בדרך הפרחים, לא בדרך הקוצים. אני אוהבת אותך סבא, שתקבל המון מתנות ובלונים, ויהיה לך הרבה כיף. יש לך לב זהב, אני אוהבת אותך. שתלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, אוהבים אותך, שיהיה לך הרבה מתנות והרבה בלונים והרבה עוגות. שתלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. אמרת את זה. יש לך לב זהב. והרבה בריאות ואושר, אוהב אותך מיונתן. ברוך היקר, יום הולדת שמח. אני מאחל לך שפע של בריאות ואושר, שמחה, הנאה מהנכדים המקסימים, מהילדים,
מוורד כמובן. אוהב אותך מאוד ומאחל לך עוד המון שנים של אושר ורק טוב בחיים, בשמי ובשם העם העיראקי. ברוך, רציתי לאחל לך מזל טוב, מלא מזל טוב. רציתי לומר לך כמה אני באמת מעריך אותך וקצת לספר עליך. מבחינתי אתה אור גדול שנכנס לכל מקום שאתה מגיע אליו. אני זוכר כשאני נכנס לכם לבית או בכל ארוחת חג, הדבר הראשון שאני שם לב אליו זה כמות האור והשמחה שאתה מקרין, הסובבים אותך, ובאמת כיף לראות כמה סובבים אותך, אוהבים אותך ומעריכים אותך ותופסים אותך בתור בן אדם שמביא כל כך הרבה שמחה לסביבה שלו. רק תמשיך להיות כפי שאתה, ואני מאחל לך הרבה הרבה בריאות ואושר גם בשנים הבאות, שנמשיך להתראות רק בשמחות, וזהו, אוהב מאוד. לדוד ברוך אני רוצה לאחל המון מזל טוב, בריאות, אושר, אהבה, כל הטוב שבעולם, אריכות ימים, חוויות עם הנכדים ועם הילדים ועם המשפחה. אני אוהבת המון ומאחלת רק טוב. ומאחל לך ברוך הרבה בריאות, אושר ושמחה, שתמיד תהיה מאושר ותמיד יהיה לך כיף בחיים, לך ולוורד כמובן ביחד. אני מאחל לך הרבה נחת ושמחה, ומאחל לך להמשיך לגדל שפם כמוני, ביחד נגדל. וזהו, תמיד שתקרין אור ושמחה, ותמיד עם הבדיחות הכי מצחיקות. וזהו, אוהב אותך. So I wish you a lot of happiness, and because I'm a nurse, I wish you a lot of health too, and that we will visit each other in Berlin and in Kfar Saba. ברוך, אני מאחלת לך עוד שנים רבות של בריאות איתנה, חיי אושר וסיפוק עם ורד אחותי האהובה, ונחת מכל המשפחה. באהבה, פנינה. ברוך זה לא עוד יום הולדת, זה 80. זה לא סתם מספר, זה גיל של גבר עם ניסיון, תושייה ועיניים חדות שלא מפספסות כלום. ואיך אנחנו יודעים? כי אתה לימדת אותנו להפעיל תנור אפייה מחדש אחרי ששבת מעבודה, והוא עובד עד היום. הצלת אותנו מהצבא כשהיינו בחו"ל. אז סליחה על השאלה, אבל מי נותן שירות 24/7 בלי חיוב? מאיפה מגיע השילוב של שקט נפשי, חוש טכני ורצון לעזור? ואיך זה נכנס לאדם אחד שקוראים לו ברוך? אז כן, אתה לא סתם גיס, אתה כוח הצלה. מזל טוב ל-80 שלך, ושתמשיך לעזור, לתקן ולחייך בדיוק כמו שאתה עושה כבר שנים. ברוך שתהנה מחיים ובריאות טובה ושמחות עם הרבה נחת מהנכדים החמודים שלך. מזל טוב ברוך, הגעת לגיל שאי אפשר להתווכח איתו, רק להריע לו. מאחלים מיכל ועדה. אני רוצה לאחל לברוך שתמשיך להיות הבן אדם החיובי והמצחיק שאתה, וטוב הלב שאתה, וזהו, שנחווה אותך עוד הרבה זמן. אני רוצה להצטרף ולהוסיף ולהגדיל. אנחנו אוהבים אותך, וכיף לנו שאתה חלק מהחיים שלנו וליווית אותנו כל כך הרבה שנים, ותמיד בטוב וחוויות טובות, ובאמת אנחנו ראויים, והקמת משפחה לתפארת, ואוהבים אותך ודודה ורד, והילדים שלכם הם בני דודים הכי טובים שהיינו יכולים לאחל לעצמנו, ואנחנו יודעים שאתה סבא מדהים לנכדים שלך וגם לילדים שלנו, כמו שהסברת תמיד לטל שעוף זה לא ציפור, אז מזל טוב. מזל טוב ברוך. אז קודם כל לא לעשור הקרוב, ל-30 שנה הבאות, לפחות עד 120, ורק בריאות טובה, להמשיך ליהנות מהחיים, להיות עם המשפחה, עם הנכדים, עם הילדים, הרבה נחת, וזהו, שאף פעם לא לסבול משום דבר, ורק להרגיש טוב ושמח, זהו, נראה לי הכי חשוב והכי נחמד. מזל טוב.
ליום הולדת 80, ברוך, אני מאחל לך שביעות רצון ונחת שאני חושב שאתה אוחז בה, מסתכל על מה בנית בחיים ועל המשפחה שלך, על הנכדים, ואני מאחל לך לעשור הקרוב להמשיך להיות סבא נפלא ולבלות אולי עם הנכדים וגם עם דודה ורד, לבלות כמה שיותר, ואיחול קטן בשבילי לבוא יותר, לבקר ולראות אותך ואת ורד יותר. אוהב אתכם על מלא. ברוך היקר, אני מאחלת לך בריאות טובה, שנוכל ביחד לבצע משימות בגידול נכדים אהובים שלנו, תמיד להיות זמין להקפצה מרגע לרגע, לא לאבד חוש הומור, אהבה לקניות בסופר, לטיולים, וימשיך עוד הרבה זמן ככה. אוהבת. הרבה בריאות. הרבה מפגשים נעימים עם מרקים טובים. ועוד הרבה סיפורי ברוך. ושתמשיך להיות עם חוש הומור ונבלה עוד המון ביחד. מזל טוב. מזל טוב מכולנו. ברוך יקירי, מזל טוב ליום ההולדת שלך. אתה בן 80, אכן תמחוק את הגיל, אתה בן 60, זה 80 של היום זה ה-60, יקירי. שיהיה לך הרבה נחת, תהנה מהילדים, מהנכדים המדהימים והמשפחה האהובה שלך. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, תנצל יום יום ותשמח ותהנה עם ורד המקסימה, שיהיו לכם ביחד שנים טובות ובריאות. אוהבת אותך, אוהבת אתכם. שברוך תמיד יחייך ותמיד ימשיך במסורת שלו לעזור למשפחתו ולסביבה, ויעשה מה שהוא אוהב בבריאות טובה, עם הרבה חיוכים, והכי הכי הכי חשוב שיהיה לנו במדינה שלום. ומזל טוב גדול. ברוכי המבורך, הגעת לגיל גבורות. אני זוכרת אותך עם שיער שחור, זקן שחור, השכן הכי טוב שאי פעם היה לי. מה אילן ואני יכולים לנסות ולברך אדם שיש בו את הכל? אז לא רוצה לדבר קלישאות. אני אברך אותך בימים טובים, במזל שהרבה טוב ממנו יש לך. אני מאחלת לך את הבריאות הגוף ובריאות הנפש. אני מברכת אותך להמשיך להיות סבא מדהים ואבא אהוב על הילדים, ולהיות בטוב בחיק המשפחה. ואילן ואני מבקשים להשאיר חותם בלבך, כי אנחנו כה אוהבים אותך ומאחלים לך את כל טוב העולם וצבאיו. אתה יקר לנו מאוד. מזל טוב איש יקר. לסיכום, מה נאחל לך? עוד הרבה שנים טובות עם המשפחה הנהדרת. תמשיך לטפל בוורד כמו שרק אתה יודע. בריאות ונחת, אסתר ויוסי דוידוביץ'. ברוך, אנחנו שמחים להתאסף פה ולברך אותך ביום הולדת שמח, בבריאות איתנה, ושתמשיך ליהנות מהנכדים. יש לך שם הרבה אהבה, שיהיו לך חיים טובים ומאושרים. מזל טוב ברוך! עכשיו אני, ברוך אתה גיבור מלפפונים חמוצים. טוב, סבא ברוך.